סצנה של שתי נקודות מגוז. עכשיו אני מתחיל כמובן שוב בקו האופק, אוקיי? ואני מתחיל כמו שאני מתחיל בחוץ בקו המרכזי, כן? שנניח אני אשים אותו קצת יותר ימין על דף. עכשיו אם הייתי מצייר סצנת חוץ, אז הייתי שם פה נקודה וכאן נקודה נוספת, ואז הייתי עושה מין קווי עזר כאלה, וכאן הייתי שם פאה אחת, ובצד השני הייתי שם פאה נוספת, וכך הייתי מקבל איזושהי תיבה שאפשר להפוך אותה למה שבא לי אחר כך, כמובן, בין אם זה בית, בין אם זה קופסת תה. אבל הבעיה היא שאת הקופסה הזאת אני רואה מבחוץ, ואני רוצה להראות סצנה שאני רואה אותה מבפנים. אז מה שאני עושה זה אני עושה משהו הפוך מבחינת מה שהולך לנקודת מגוז. אז אני מתחיל גם עם הקווי עזר האלה, אבל מה שקורה, אני מוביל קו עזר חלש, ואז כשאני מגיע לפינה התחתונה, אז בעצם אני עושה את הקו עצמו, ואותו דבר למעלה, אני מתחיל ככה, ומפה אני מוביל את הקו החזק, שהוא בעצם מסמן את הגבול בין הקיר לתקרה, ואותו דבר מהנקודה הזאת אני לוקח קו, וכאן אני עושה את הקו עצמו, ואותו דבר פה. Okay, ועכשיו יצרתי פינה, בסדר? פה, שלמעלה יש לי תקרה ויש לי את הקירות. עכשיו, על הקירות האלה אני שוב יכול לתלות תמונות, או לשים, נניח, תמונות זה די פשוט, כן? גם חלונות זה די קל, אני פשוט רואה לאן הקיר הזה הולך ואני הולך איתו. אז נניח כאן אני יכול לעשות תמונה אחת ועוד אחת נניח באותו גודל פה, ואם זה לא הייתי רוצה שהתמונה תהיה באותו גודל, אז כמובן הייתי מגדיל את זה ונניח שולח את התמונה עד לכאן ואולי קצת יורד גם למטה, אבל מקפיד כמובן שהקווים האלה הולכים לנקודת מגוז. אם אני לא רוצה חלונות אלא אני רוצה עכשיו לשים חפץ על הרצפה, אז שוב כדאי לי להתחיל משטח רצפה, כמו שהסברתי עם נקודת מגוז אחת, שזה אומר שאני קודם כל נניח מתחיל מהנקודה הזאת, ואני מושך קווים מכאן. אין, זה שוב, זה ארון שיש לו רווח קצת מהקיר הימני, אבל צמוד לקיר משמאל, ונניח כאן, נניח תוך. אז זאת היא הפינה התחתונה אחת, ואלה יהיו הפינות האחוריות, ואז אני מתחיל עם קו שהוא הכי קרוב אליי, כן? כמו בסצנה של שתי נקודות מגוז שהיא חיצונית, בעצם אני עובר לזה, כי את הארון אני רואה מבחוץ, אני לא בפנים, אז אני מותח קו אנכי בגובה שמתאים לי, ואז ממנו אני שולח עוד קו אחד שמאלה, קו אחד כבר יש לי, הוא פה למטה, ואז אני עושה את הפינה הזאת של הארון, ואני מותח גם קו אחד ימינה, סליחה, זה לא יצא מדויק, אופה. הנה, ככה, ואז הנה יש לי את הטיבה, ששוב זה יכול להיות שולחן מאוד גבוה או ארון או מה שזה לא יהיה. הנה אני אשים נניח שולחן שצמוד לקיר הזה דווקא, אז נניח שולחן קטן או אולי כיסא אפילו שעומד פה, נעשה אותו. אז יש לי שני קווים האלה, אני מחליט שהפינה תהיה פה וממנה אני מותח קו שוב שמאלה, אז יש לי את זה, את זה, וכאן יהיה לי עוד שני רגליים. שוב אני מתחיל עם הרגל הקרובה של הכיסא,
ואז שולח עוד קו לפה, אז הרגל האחורית מגיעה גם לקו הזה, שולח עוד קו שמאלה, כן? התחתון כבר קיים אצלי, אז עכשיו משהו כזה. אז יש לי עוד רגל. שוב, מפה אני שולח קו ימינה, מפה אני שולח קו שמאלה, כי הקו הזה והקו הזה צריכים להיות מקבילים, כמו גם הקו הזה וזה צריכים להיות מקבילים. ומפה אני יכול פשוט להוציא משענת שתראה איך שבא לי פחות או יותר, אבל גם הלמעלה שלה צריך ללכת לנקודת מגוז השמאלית, בגלל שהמשענת הזאת מקבילה לקיר שעומד מאחוריה, שהנקודת מגוז שלו היא הנקודה משמאל. אוקיי? אז זהו, זה יותר מסובך, אבל מאוד שווה לנסות.